לכל מי שזוכר יום הולדת בגן עם חצי פיתה ושכבת דקיקה של חומוס יבש ומלפפון חמוץ בפנים, עייף קצת וכמה בלונים, אתם מוזמנים לקנה. אופירה אסייג חגיגה יום הולדת 6 לילדה והציבה רף חדש להורים. אורסית כתבנו השקיף מהצד וקיווה קצת לצאת בעצמו עם שקית הפתעה. מזל טוב לאמילי שהיא כבר לא כל כך קטנה. אולם קולנוע גדול בסינמה סיטי נסגר במיוחד, הקרנה פרטית של המיניונים להיט הילדים החדש, אבל עם כל הכבוד לצהוב, כל היתר הרבה יותר ורוד. מהכניסה בלונים מקבלים את האורחים, על המסכים וידאו ארט בכיכובה של הילדה, בקייטרינג לילדים מפלי שוקולד וסוכריות גומי וברד, להורים יש פיצות וסושי והפופקורן נשפך כמו מים, הפעם הוא בחינם. מזל טוב! כזאת יום הולדת רצית? כן. האמא אופירה אסייג באה לפה בלי שום רגשות אשמה. כמה זה יעלה לי? צריך לעבוד. צריך לעבוד. את עובדת, זה... אי אפשר להגיד שאני יושבת וחוגגת על המזומנים של בעלי. אני מרוויחה מצוין, ברוך השם, טפו, אבל אני מבזבזת יותר ממה שאני מרוויחה. אופירה היא מקרה קלאסי של מי שבנתה את עצמה ב10 אצבעות. לכל הורה ולכל ילד יש באלבום הזיכרונות שלו צרובות לנצח את תמונות יום ההולדת המשפחתי. חיים של אימא, יפה של אימא, נסיכה של אימא. תבין שיקה קודם. אופירה מודה שהיא מפצה עכשיו על כל מה שלא היה לה בגיל המתאים. איך נראתה יום הולדת שלך? את זוכרת? יום הולדת 6 או בכלל ימי הולדת בתור ילדה? ברגע זה עשית שרפה עם אימא סוזן מדימונה, שיקות אימא. לי בקושי חגגו. בקושי. מה, זה פיצוי כזה? זה הכי פיצוי. כל מה שחלמתי, אני עושה לה. זו יום הולדת 6. מה יהיה בבת מצווה? אני מקווה להטיס את כל החברות שלה. משהו כזה, אולי נחגוג בחוץ לארץ, נראה. די, אני רוצה לחגוג, אני רוצה שיהיה לה כיף. הילדה מעריצה את לשבור את הקרח, זה לא מפתיע. הנסיכה אלזה כאן בכל מקום, רוקדת עם הילדים וגם עם אבא של כלת השמחה, בעלה של אופירה, הבעלים של אתר הספורט 1. ויש גם מוגה. אופירה, את אפי? לא. לא בטוח כמה הילדים מתחברים לכל זה, כלומר לחברה של אמא, הסוד הגדול והאישה, מיכל הקטנה, ברור שכן. צריך לשמוח בכל יום. מעולם הספורט, יוסי בניון כאן, אריק זאבי ואנדי רם, רוני מנה עם הבת הקטנה. החבר הטוב בדיוק קפץ ללונדון והבריז, אבל העביר ברכה. אמילי, הנסיכה שלי, המון מזל טוב. אני מאחל לך רק את כל הטוב שהעולם יכול להציע. הזוכה של האח מושי קפיה דווקא כאן עם החבר הטוב של אופירה, איציק זוהר, בלי נטלי. גם ההולדת 6 שלך נראתה ככה? אמא שלי לא ידעה שאני בן 6. וגם המעצבת דורית בר-אור עם מונה שלה בת 4 על הידיים, מסמנת לעצמה מטרה בעוד אמא מנסה לצמצם נזקים. גם רוצה כזאת יום הולדת? כן. סיבכתי אותך, זהו. לא, כן, לא, בואי. אסי עזר, הקולגה מהרדיו, בא עם האחיינים וחושב כבר בגדול הפעם הבאה. הופעה של בון ג'ובי הייתה כבר? מתי כולנו עולים עכשיו לאוטובוס, נוסעים לאילת, ממריאים לקפריסין, משחקים קצת בקזינו עם אמילי בת 6, עולים על טיסה לדרום אפריקה, עושים טיול בספארי, זה היה כבר? ולפני שהולכים הביתה, לא במבה מעורבבת עם קוביות שוקולד ובועות סבון בשקית הפתעה, הילדים יוצאים עם ערכה אישית של לשבור את הקרח, ההורים עם חלות לשבת, ובעיקר משימה לפצח עד השנה הבאה. מה את רוצה נגיד? ליום הולדת הבא, כבר שאמא תתחיל לתכנן. מה את רוצה שיהיה ביום הולדת? את אמא. מות עלייך. רגע. תשובה נכונה. כן, בסוף היא מחונכת. תודי שכינת כל הכתבה הזאת.